אנחנו היינו ב... ושבו אל ארצם נאמנים לדת היהודים. קראנו את הסעיף הראשון, ואני אקרא אותו עוד פעם. ואחרי כן, כנזכר בספרי ימי כוזר, גילה המלך הכוזרי סוד חלומו לווזיר אשר לו. החלום חזר, ונאמר לו בו לבקש את המעשה הרצוי לאלוהים בערי ברסן. והלכו שניהם המלך ושר צבאו אל הערים אשר הם אשר במדבר על יד הים, ושם בלילה מצאו מערה שלכל שבת כדי לשבות יהיו באים אליה האנשים היהודים. הם התבדעו עליהם, קיבלו את תורתם, נימולו באותה מערה, ושבו אל ארצם, נאמנים לדעת היהודים. אך בתחילה התחכמו להסתיר את אמונתם ולגלות סודם לאט לאט ליחידי סגולה, עד אשר רבו, אז גילו מצפונם והתחזקו על שאר הכוזרים, והכנסו בתורת היהודים. הזמינו והביאו חכמים וספרים מכל הארצות, ולמדו את התורה. הם הצליחו, גברו על אויביהם וכבשו ארצות, אוצרות התגלו להם, וצבאם התרבה למאות אלפים, אהבתם את התורה והיא כספה מבית המקדש, הביאה אותם להקים תבנית המשכן אשר עשה משה. טוב, אז אנחנו כבר ראינו את ההתחלה פה, אבל מסומן לי שלא דיברנו החל מ"ושבו אל ארצם". אז אחרי שהם קיבלו את תורתם, התוודעו אל היהודים וקיבלו את תורתם, נימולו באותה מאורה ושבו אל ארצם נאמנים אל דת היהודים. בתחילה התחכמו להסתיר את אמונתם ולגלות סודם לאט לאט, ליחידי סגולה, עד אשר רבו. בתחילה התחכמו להסתיר, זאת אומרת, ושבו אל ארצם נאמנים דת היהודים, ומכל מקום למציאות הנשמתית שמתחילה לתת את רישומה במציאות הממשית, יש את הקצב שלה. ולכן בתחילה התחכמו להסתיר את אמונתם ולגלות את סודם. האילוץ החיצוני הנסיבתי להסתרת הדברים מחשש ההתנגדות החברתית, נושא בקרבו רצון פנימי מהותי. כאמונה במהותה היא סוד נעלם. מציאות פנימית חיונית הווייתית, קשר נשמתי הממלא את כל אופי החיים. אז הם מאולצים לעשות את זה לאט לאט, טכנית, פוליטית, אבל באמת המציאות הפוליטית, המציאות הממשית, היא תשקיף של המציאות הנשמתית. האילוץ החיצוני הנסיבתי להסתרת הדברים, מחשש ההתנגדות החברתית, נושא בקרבו רצון פנימי מהותי, כי האמונה במהותה היא סוד נעלם, והממד הנעלם, הסוד, לא ממהרים לגלות אותו. מציאות פנימית, חיונית, הווייתית, קשר נשמתי, זה עניין האמונה. מציאות פנימית, חיונית, הווייתית, קשר נשמתי הממלא את כל אופי החיים. על כן, בתחילה התחכמו להסתיר את אמונתם ולגלות סודם לאט לאט. התוכן הנשמתי, כיוון שמופיע, מופיע בהתפרצות. חלום. אבל כשצריכו לתת את רישומו במציאות הממשית, הוא מופיע בהדרגה. כמעה, כמעה. ליחידי סגולה, בהתחלה גילו את סודם לאט לאט, ובהתחלה ליחידי סגולה.
הם שואבים פנימה לאט לאט אנשי סגולה. התוכן החיוני הפנימי הוא איכותי, והוא שואב אליו את האיכות. האיכות הולכת ומתרגמת את עצמה לכמות, עד אשר רבו. ואז גילו מצפונם, הולכת הפנימיות ומתגלה, נקודה. עומד העולם על הרוח, ככה יש במדרש. עומד העולם על הסוד, על הצפון. בחשאי, לא הממשי, כי עם החלום, דווקא הוא הכוח החזק. הוא הכוח, הוא ההולך וחותם את צורתו בכל, ומתראה כאופי המציאות. מערכות החיים הממשיות הגלויות הן המשתנות. הצורה היא הכוח המעמיד והעומד. נסתרת היא ולכאורה מושפלת, חלושה ונדחקת ממרכז החיים, אך הנה דווקא היא המתבררת כרוח החיים והעוז אף לממלכה שלמה. עוד פעם אני מקריא את זה. אז כן, אז הרעיון הוא פה שלאט לאט הם מגלים את סודם ליחידי סגולה עד אשר רבו, ואז גילו את מצפונם. כי נכון שהתוכן הנשמתי, כיוון שמופיע, הוא מופיע בהתפוצות, חלום. אבל כשצריך הוא לתת את רישומו במציאות הממשית, הוא מופיע בהדרגה כמעה כמעה. במציאות הממשית, החברתית, הלאומית, הפוליטית, זה הולך לאט לאט. עצם המעבר שלו מהעולם העליון לעולם הזה, אז הוא מופיע בראשונה כהתפרצות. אבל כשהוא צריך לעצב את המדיניות של העולם הזה, את הממשות של העולם הזה, אז זה הולך לאט. ומתחיל מיחידי הסגולה, והם הולכים ומתרבים, ואז הם מגלים את מצפונם. הם שואבים פנימה לאט לאט את אנשי הסגולה, התוכן החיוני הפנימי הוא איכותי, ולכן קודם כל מי שנמשך אליו, אלה אנשי איכות, והוא שואב אליו את האיכות, והאיכות הולכת ומתרגמת את עצמה לכמות. עד אשר רבו, ואז גילו מצפונם. הולכת הפנימיות ומתגלה. עומד העולם על הרוח, על הסוד, על הצפון. בחשאי, לא הממשי, כי עם החלום, דווקא הוא הכוח החזק. אולי, ונגלה, זה לא ככה, ונגלה עושה רושם שהחלום, הרוח, זה דברים חלשים מאוד. הם לא תופסים מקום בהמונים, בתקשורת, במציאות העכשווית. אבל בחשאי זה ההפך. לא הממשי, כי עם החלום, דווקא הוא הכוח החזק. הוא ההולך וחותם את צורתו בכל, ומתגלה כאופי המציאות. זאת אומרת, בחשאי, החשאי מתגלה לאורך זמן. מה שנמצא באופן נסתר, לאורך הזמן מתברר שזה כך. במיידי, אז הממשי, הוא הדומיננטי. בחשאי, הנסתר דומיננטי. וזה מתגלה לא מיד, אלא זה לא מתגלה עם הזמן. ומתגלה שזה להפך, מה נראה שחזק בפרספקטיבה של זמן הוא חלש, ומה שנראה שהוא חלש, דברים רוחניים, דברים רעיוניים, דברים מוסריים, בפרספקטיבה של זמן דווקא הם החזקים. לא הממשי כי עם החלום דווקא הוא הכוח החזק, הוא ההולך וחותם את צורתו בכל, הוא מתגלה כאופי המציאות. מערכות החיים הממשיות הגלויות הן המשתנות, והצורה היא הכוח המעמיד והעומד. הצורה, אתם זוכרים, אני מקווה, ממאמר ראשון, צורה זה הנפש, צורה זה האידאה, צורה זה המגמה, הרוחנית, הפנימית. והמימד הזה, בפרספקטיבה של זמן, זה דווקא הכוח. זה הכוח, זה הכוח המעמיד וזה הכוח העומד, זה מה שלא משתנה. והמציאות הממשית דווקא היא משתנה. נסתרת היא ולכאורה מושפלת, הפנימיות, חלושה ונדחקת ממרכז החיים,
אך הנה דווקא היא המתבררת כרוח החיים והעוז אף לממלכה שלמה. והתחזקו עד אשר רבו, אז גילו מצפונם, והתחזקו על שאר הכוזרים והכניסו בתורת היהודים. מכוח ריבוי הכמות, מגיע השלב שבו הכניסו את עמם כולו למסגרת היהדות. לרוב יש כוח וזכות לכפות. אם אין רוב, אין מקום לכפייה, ובמיוחד לא לכפייה דתית. אבל כשיש רוב, במסגרת מדינית, הרוב כופה. למדינה יש את הזכות לקוף. אז זה מה שמתואר פה. בהתחלה התחכמו להסתיר את אמונתם, לגלות את סודם לאט לאט, ליחידי סגולה, עד אשר רבו ואז גילו מצפונם, והתחזקו על שאר הכוזרים, והכנסו בתורת היהודים. זה כבר הפך להיות חוק המדינה. ומתי שזה מכוח המדינה, למדינה יש כוח לקוף. יש את הזכות לקוף, ויש את הכוח לקוף, את הזכות לקוף. אבל כל עוד זה לא מגיע למסגרת ממלכתית מדינית, נכון? אין רשות לקוף. כן. אבל זה חבורה של גויים, אלה יהודים, בסדר, אבל גוי, אנחנו צריכים מלכתחילה שהוא מגיע להגיד לו שתראה כמה קשה פה וזה, כי אמרנו שזה... זה, האם זה בכלל הנשמה? מתברר למפרש שזה הנשמה שלו, אז איך אפשר לגעים אם אתה הרוב לקוף דבר כזה את מי שבאמת כנראה מתברר שם לא? שאלה יפה שאלת. אבל פה אנחנו מדברים אין הכי נמי. מן הסתם, אלה שהתבהרו מרצונם, אז זה ודאי טוב. מרצונם, אז היה הליך יותר תקין. אבל... פה מסופר א' על מאורע היסטורי, על מציאות ממשית שהייתה. אולי אפשר לשאול איך בכלל, איך אפשר לגייר על ידי כפייה. טוב? זה מה ששאלתי. זה, סליחה? זה מה שניסיתי לשאול באמת. יפה. אז באמת, שתי תשובות יש לי. איך ייתכן שבאמת אי אפשר לגייר על ידי כפייה? ומתי שבסיכומו של דבר כל הממלכה הזאת היא גיירה, אני לא חושב שצאצאי כל הממלכה הזאת הם יהודים. ישנם סיכויים טובים לדעתי, הרבה מאחינו הגרוזינים ומצאצאי הכוזרים. מכל מקום הם לא מיליונים. ודומני שרוב הגרוזינים בגרוזיה, אז הם לא יהודים. ובמשך הזמן, הלוא הממלכה הזאת נכבשה, הכוזר, ממלכת כוזר לא נשארה. והיא נכבשה על ידי המוסלמים, התמסמסה כעבור, לא יודע, כעבור כמה עשרות, אולי יותר, או מאות שנים, לא יודע. על כל פנים, ודאי שממלכת כוזר לא נשארה. ובהתאם לכך, גם ההתגיירויות המאולצות להערכתי, גם הם לא נשארו. כל עוד המלך שלט שם, אז זה היה דין המדינה. כי הוא לא שלט, לא ברור לי איך הוא כחידה שם האימפריה הזאת, אבל בסיכומו של דבר, אני מתאר לעצמי שהאינדיקציה להתגיירות בסיכומו של דבר זה הדורות. ומה שנשאר לדורות, זה היה בסדר. גם, אז אפשר לשאול, רגע, אבל איך בכלל יש אהבה אמינה לגייר בצורה של כפייה? אז שתי תשובות בדבר. א', אולי זה מה שהוא חשב. זה מה שהמלך חשב, זה מה שהוא עשה. בתור מלך, ומי אומר לו מה תעשה? אם אתה אומר, רגע, אבל הוא יהודי דתי, הוא שומר כל מה שאומרים לו. טוב. אולי, לא כתוב פה בדיוק, מסופר מה שהם עשו.
מסופר שאחר כך הוא הזמינו, הביאו חכמים וספרים מכל הארצות ולמדו את התורה והם הצליחו וכולי. אבל פה לא כתוב שהחבר הדריך אותו לעשות כך. מסופר שזה מה שהוא והבזיר שלו לעשות. ומתי שהסיפור הזה הוא מתועד פה על ידי רבנו, אז בסדר. אז הסיפור הזה הוא, כמו שאני מנסה להגיד, המציאות הממשית משקפת איזה עיקרון, איזה אידאה, איזה רעיון רוחני. והוא אמיתי, התוכן הנשמתי, קודם כל הוא נעלם, אם זה יש לו כוח, והוא מסוגל להשתלט על ממלכה שלמה. לאט לאט, וכשהוא מתרגם את עצמו למציאות כמותית, פיזית, אז הוא גם מתרגם לכוח פיזי. והוא משתלט פה על רוב הממלכה, על הממלכה, ואחר כך הנה יהיה כתוב איך שהם מצליחים, גוברים גם על ממלכות אחרות, הם מרחיבים את מלכותה. יכול להיות גם... עד כאן הקפה. עמדה אחרת, אפשר לגייר על ידי כפייה. ובהיסטוריה של עם ישראל, עשו את זה כמה פעמים. בפרשת פנחס, פרשת מתות, מסופר שם על בנות כל הנשים אשר לא ידעו איש למשכב זכר, אחיו לכם. נקמו נקמת השם במדיין, 12,000 חלוצי הצבא, ואחר כך כל אישה יודעת איש משכב זכר הרוגו, ואלה שלא אחיו לכם. אז מה? אז יש סיכוי שבעורקנו נמצאים הרבה גנים של בנות מדיין. ומסתם גירו אותם. כך זה היה אצל תורת משה. אם תגיד איך זה יכול להיות דבר כזה, טוב, א', אתה רואה שעושים. ב', עכשיו, מה ההיגיון? פעמיים. או תגיד שהיגיון שאם נבואת משה אומרת, אם משה אומר, אז טוב. אז זו ההשגחה האלוקית, וזה הרצון האלוהי, וזה הכוח האלוהי, וזה הנבואה האלוהית. והיא אומרת, זהו, אלה אחיו לכם, והנבואה אומרת שזה אפשרי. זאת אומרת, כנראה הם נשמות שבהשגחה האלוקית התגלגלו בצורה כזאת, שכן שייכות לעם ישראל. בית דין רגיל לא יכול להגיד דבר כזה, אבל נביא, כן. ויכול להיות סדרים כאלה. ועדיין תגיד, מה ההיגיון? פתאום, בגלל שיש עצת בלעם, ועם של זנאים, ומכשילים את עם ישראל, והשרידים שמהם, אז הם דווקא אמהות שלנו. או לכל פחות, מין האימהות שלנו. אז, טוב, יכול להיות שני דברים, יכול להיות שכוח החיים האז של נשמת ישראל, שנמצא במלוא עוצמתו, בהופעה של זרם החיים הראשוני, כמו שיוצא שם ביציאת מצרים, בהנהגת משה רבנו, אז הוא כזה שיש בכוחו להפך רע לטוב, מר למתוק, חושך לאור, ומסוגל את הרעיון הפנימי שספר הכוזרי הולך ופורס לפנינו, שאנחנו כבר הזכרנו אותו גם פעם האחרונה, הזכרנו עוד פעם מה שהזכרנו מראשית הלימוד שלנו, את משל הזרע שם,
במאמר רביעי, שבסיכומו של דבר הולך ומתברר שהכוח הנשמתי הישראלי הולך ושואב אליו את כל הדתות, ובמהלך אלוקי אדיר, הולך ומעלה את כל הכוחות כולם ומהפך אותם לעץ אחד. בחזון העתיד, הרחוק, הכל הולך ומתכנס אל עם ישראל. וכל הגויים באים ורוצים להצטרף אל עם ישראל. אנחנו נעלה לארמי השם אל בית אלוקי יעקב, דורנו מדרכיו ונחלם ארוחותיו, עם ציון תצא תורה, דבר השם ירושלים, ואחזו עשרה גויים כנף איש יהודי אחד, ואמרו נחי עמכם, כי שמענו אלוהים עמכם, והפוך אל כל העמים שפה ברורה לקרוא בית שם השם, אלוקי חילוקי ישראל, אלוקי כל הארץ יקרא. זה מדבר על מטמורפוזה, על שינוי תכונה פנימית, זה לא רק זהו, יתחילו להתעניין בשמיעת שיעורים באמונה, אלא זה יוציא את הגרעין הפנימי של שורש נשמת האדם, שיסתאב ויזדהם בכל העלילות הרבות, בנסיבות הרבות, שרוח האדם הלכה ושקעה בה לאורך ההיסטוריה, ומהלך אלוקי, היסטורי אדיר, יממש את הפוטנציאל הנשמתי של כנסת ישראל, שתזכך, תעלה אליו, תברר את הראויים, תסלק את השיגים, אבל יש איזה גרעין פנימי, נשמתי, בישראל ובאנושות, שראויים להפוך להיות למשפחה אחת. וזה מה שיהיה לעתיד לנו. בסדר. המשפחה הזאת יכול להיות שגם כן, כמו בתוך עם ישראל פנימה. יש ישראלים, יש לוויים, יש כהנים. ולעתיד לבוא, אז ודאי שלעולם תישאר סגולת ישראל, יישאר ישראל עליון על כל הגויים, סגולה מכל העמים, כאשר דיבר השם, ודאי. ומכל מקום, היינו שם כולה תתגלה כמשפחה אחת. אז האידיאל הזה, המגמה הזאת, הפוטנציאל הזה, הוא גלום בנשמת האדם. ועל כן ישנה אפשרות עקרונית של כל גוי להתגייר. בפועל, כאשר הזוהמה והצדדים החיצוניים, המנוגדים לאור האלוהי שבישראל רבים מדי, אז אין משיכה. להפך, יש התנגדות. ראשית גויים המלא. אבל קודש ישראל השם ראשית תבואתו. בסופו של דבר, הכוח הפנימי, הנשמתי, החלש, החלומי, האידי, העדין, הרוחני, שהוא העניין האלוהי החי בעם ישראל, הוא סוף דבר ינצח את כל העולם כולו. ובראשית הימים, בראשית ההיסטוריה, אז הייתה מין התפרצות כזאת. שם, בבנות מדיין. וכוח והחלטה משולבת של הנביא ועוצמת החיים הנשמתית של העם, שהוא כולו מגובש ומלוכד סביב התוכן הנשמתי הפנימי, יש בכוחו לסחוף אליו את נקודות הטוב ולברר את נקודות הרע, וזו הייתה הצעת השם שם. התגלתה בסיפור של מדיין. כעין זה, וכניצוץ מזה, וכמודל כזה, כאשר מופיעה הנשמה הכלל ישראלי, וסוחפת איתה את המציאות הממלכתית, האימפרטורית של המלך, וכל הממלכה הזאת, אז אותו כנען. ואם במבחן ההיסטוריה זה לא עמד כל כך, אז כנראה לא עמד כל כך. ומה שכן אמר, אז כן אמר. אבל גישה עקרונית היא לא תיתכן בכלל. עד כאן.
היה ברור, אני מקווה, אבל רק רציתי לשאול, שגם נבין מכאן להמשיך הספר, האם אפשר לומר, בנוסף לכל הדברים שהרב אמר, גם שהמלך עדיין נשאר קצת בתפיסתו הגויית, והוא חושב לפעמים עדיין כמו שאר הדתות, שאם זה אז יאללה, לגייר את כל מי שאני יכול? לא יודע מה להגיד לך. כי מצד אחד, אתה חוזר על מה שאני אמרתי, אז אני חייב להגיד כן. אבל מאידך, ניסיתי להגיד לך שדווקא, אתה מבין, אולי במישור הממשי של הסיפור, במצד ההיסטורי, אז התשובה הפשוטה היא כן, כמו שאמרת. בסדר, הנה, אמרתי. לא כתוב פה שהוא מתנהג על פי מה שהדריך אותו החבר. אחר כך, כתוב שהוא לוקח את החבר כרב. אבל את השלבים הראשונים הוא עושה על פי דעתו. אבל מבחינה רוחנית, פנימית, זה שהנה רוח השם אשר על רבנו, רבי יהודה הלוי, מתעד את ההיסטוריה, הוא מכניס את ההיסטוריה הכוזרית הזאת, כרשימה פה בקודש הקודשים של אמונת ישראל. יש פה איזו נקודה אידיאלית מאוד, כמו שניסיתי להגיד. מבחינה נשמתית, לא, זה דווקא, זה לא גויות. זו היהדות היותר חזקה, יותר פנימית. אז אני לא יודע מה לענות לך. אפשר להגיד שזה, יש את הצד במשכיות הכסף, שזה עדיין גוי, ותפוחי הזהב זה מה שהרב יצטרך. ותפוחי הזהב, אז לא. ושוב, זה לא כל מיני, שאלה, אם יהיה ביכולתי לגייר ולקוף ממלכה, האם לעשות את זה? אז השאלה הזאת היא לא רלוונטית. אם יהיה ביכולתך, זאת אומרת שאתה תהיה מדינה, אתה. אז שתהיה מדינה, מדינה שיש בכוחה לקוף ולגייר, אם זה מעשי, שבימינו אין מדינה שיכולה לעשות דבר כזה. אם מדינה אי פעם תוכל, אז זה בסדר. אז זה יכול להיות. הדברים האלה, דברים מאוד מאוד גדולים, הרב מסביר את זה באיגרת חף, שמהלכים מאוד מאוד גדולים מופיעים בצורה של כפייה אלוהית. זה לא דברים שהיוזמה הבחירית חופשית של מישהו ורעיונות שלו, הוא יצליח לבצע אותם. כי דברים כל כך גדולים, הם באים בצורה של הכרח. אז הנה, למשל, הרב דן ביחס לכפייה, כפייה דתית. זכור, משה זיידל שואל אותו, האם אפשר לקוף? ככה הוא הבין מדבריו של הרב, שכיום אי אפשר לקוף. אז הרב מסביר לו, כיום אי אפשר לקוף, כי אי אפשר לקוף, פעמיים. לאחר שאתה מסית, זה בלתי אפשרי. אתה לא מסוגל לקוף. זה בעצמו ראייה שזה רצון השם, שלא תקוף. אז לאחר שאי אפשר, אז אסור לקוף. אבל האיסור הוא לא איסור כזה שאומר לך, אם אתה רוצה, תקוף, אבל אסור. אתה לא תצליח. ומכאן ראיה שזה אסור. ואם תצליח, מכאן ראיה שזה מותר. אבל אנחנו כיום, בהפעלת שכל פשוטה, מבינים שבלתי אפשרי לקוף. העולם, התרבות, המציאות, היא לא יכולה לסבול כפייה דעתית ודתית, והתורה היא נגד כפייה דעתית ונגד כפייה דתית. היא נגד כפייה אנטי-דתית. על כל פנים, התורה היא נגד כפייה. ומכל מקום, כמו שדיברתי מקודם,
המלך המשיח יקוף, כך כתוב בהלכות משיח. המלך המשיח יקוף את כל ישראל. לקיים את התורה וישמור את, ויחזק את ביתקה. אז קודם כל שיבוא משיח, אחר כך נשאל אותה אם אפשר לקוף או לא, אני אתאר לעצמי שיגיד שאפשר. אבל לפני כן דומני שאי אפשר ועצור. טוב. אבל פה עוד דבר, זה מה שאני מעיר, ואת זה אני מתכוון שתבינו, שמבחינה תורנית, מבחינה עקרונית, על כפייה, אי אפשר לאדם דתי לקוף את זולתו על הדת. אבל מדינה, היא כל הזמן קופה על כל דבר. היא קופה על מיסים, היא קופה על שירות צבאי, היא קופה על חוקים, חוקי סביבה, ויכולה לקוף גם על חוקים דתיים, בהחלט. והדיבורים שמצויים ברחובות שלנו, כפייה דתית, כפייה דתית, הדתיים עושים כפייה דתית. זה, אסור לקנות את השקר הזה. זה עוד אחד מהמניפולציות החילוניות, שחושת השכל והאישיות של החברה הדתית קונה את זה. ולא, ואין לה את העוצמה הנפשית שחסרה לה כידוע מכל הצדדים. אז פה אחד הפינות שאת זה פה מתגלה, היא נתיחים פניה, יש כפייה דתית, אז מיד עסוקה מיד להתנצל. במקום שזה פשוט שקל, לא היה, לא הווה ולא יכולה להיות כפייה דתית. ומתי שיש חקיקה בכנסת, אז מתי שטוענים שזה כפייה דתית, זה שקר. זה כפייה לאומית. והכפייה הזאת ראויה, וצריך להשתדל לעשות אותה ככל האפשר. בדיוק כמו שאם תשאל את הירוקים, האם מותר לחוקק חוקים ירוקים. אז זו שאלה של יכולת, מה שנקרא. אם הם יוכלו, בטח לחוקקו. למשל, קופים אותי כל פעם שאני הולך לרמי לוי, לשלם 10 גרוש בשביל לקבל שקיות. בעבר קיבלתי את זה חינם. אני לא רוצה שהמדינה תכניס יד לכיס שלי, ותיקח לי 10 גרושים בשביל השקיות. אלא מאי, השתלטו עלינו פה הירוקים, וחקקו חקיקה ירוקה, כפייה ירוקה. למה דתיים לא יוצאים כנגד כפייה ירוקה הזו? ואף אחד לא מעלה על דעתו להגיד, זה כפייה. זה פשוט שאם זה חקיקה, אז זה החוק, נקודה. באותה מידה, אז אין תחבורה ציבורית בשבת. למה? לא בגלל שזה כפייה דתי. זה חוק, נקודה. וככה צריך לחוק, וצריך לחוקק, אסור לאכול פה חמץ בפסח, ואסור חזיר אסור, וצריך לשמור את השבת הציבורית. עוד המון, כל מה שאפשר לקדם בחקיקה בחקיקה הלאומית, חייבים לעשות. אלא מה? לא תצליח, בסדר? אז בתור אנשים פרטיים, אתה לא יכול לבוא למישהו ולאלץ אותו לשמור את הדת. אבל במציאות לאומית, בטח שאפשר. ורצוי. וכל המנטליות המתחנפת הזאת של הדתיים, לא רוצים לקור, לסברה, וזה פשוש. חושת נפש. דימוי עצמי נמוך של הדתיים. מבוהלים מזה שמאשימים אותם כל הזמן. עסוקים להתחנף ולהתחנחן לפני החילוניים, שיבינו אותם, שלא יחשבו אותם. אנחנו לא ראיתי חילוני שעסוק כל הזמן לחשוב מה יגידו הדתיים עליו, אם יקבלו את זה, לא יקבלו את זה. רק אצל הדתיים יש את הנכות הנפשית הזו. טוב, כנראה יש סיבות טובות שיש להם את המנטליות הזו. כי העולם הרוחני שלהם, הם לא סגורים עליו כנראה, אז הם מתאים. הם לא ירגישו טוב עם עצמם, הם לא סגורים, הם לא סגורים על עצמם, אז מה פתאום שהם יבואו ויקיפו וישתמשו בדעות שהם בעצמם לא נוחות עם מנטליות וחיים, שהם בעצמם לא נוחים איתם, אז מה פתאום שהם יציקו לזה כמו שלהם יציקו גם לזולה? אז זה העמדה הנפשית כנראה של לדעתי. אבל הם יהיו יותר תורניים, אמוניים, בצורה נורמלית, והיו יותר נורמליים הדתיים,
אז היה להם פרצוף אחר. עד כאן דעתי. בכל פנים, פה היא מעוגנת ב... אני קצת מרחיב לאווירה פוליטית, רק אני גוזר את זה ישירות ממה שעולה מרוח השורות האלה של רבן. התחזקו על שאר הכוזרים, נכנסו בתורת היהודים. זהו. אני לא חושב שזה משהו פה לא בסדר. פשוט. אין שום בעיה. ואם אתה תראה איך קופי, המדינה יכולה לקוף. פשוט, מה הבעיה? הזמינו והביאו חכמים וספרים מכל הארצות ולמדו את התורה. הם הצליחו, גברו על אויביהם וכבשו ארצות. אוצרות התגלו להם, וצבאה מתרבה למאות אלפים. הקדושה העליונה, אצילות הנשמה המופיעה בשלמות החיים, אינה צוררת את העולם. התוכן הנשמתי מניע את המערכות הממשיות, ועד רבה נותנת להם מכפלת כוח. זה מה שעולה מהסיפור הזה. זה כנראה הרעיון הרוחני שרבנו רוצה להטמיע בנו על ידי שהוא מסרטט את ההיסטוריה הזאת. אז הזמינו והיו חכמים לספרים כל הארצות ולמדו את התורה, הם הצליחו, גבו על ידיהם, כבשו ארצות, אוצרות התגלו להם, צבאה מתרבה למאות אלפים, כל זה למה? כיוון שהתייעדו. כי הקדושה העליונה, זה קשור, קשור באוריינטציה, תלוי, אם אתה מבין שיהדות זה דת, אז באמת זה קצת קשה לך לחשוב מה הקשר בין... דתיים והמנטליות של הדתיים, כמו שאנחנו מכירים אותם בקרב היהודים הדתיים, ובין עוצמות ועוז ואימפריאליזם ואוצרות וכיבושים. זה לא מתאים להם. כן, אבל היהדות, למדנו בכל המאמר הראשון, כי איננה דת, וכנראה גם הדתיות של רבנו, רבי יהודה הלוי, היא לא הדתיות של הדתיים. לא המנטליות שלהם, האישיות שלהם, לא הרוח שלהם, לא העוצמה שלהם. לא שום דבר. היא אחרת, היא נמצאת במקום אחר. וזאת, כשהאופי והרוח הזאת מופיעה, זוהי הקדושה העליונה באמת. לא של הזיות דתיות. אלא קדושה העליונה זה הצילות הנשמה המופיעה בשלמות החיים. והנה היא פורצת שם ומסוחפת איתה את הממלכה, היא איננה צוררת העולם. היא התפיסה הדתית המושפעת, אני חושב, מהנצרות. אז היא מרגישה שקדושה זה, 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 ככל שאדם תופס עמדה צדדית לחיים, אז ככה מן הסתם הוא יותר קדוש. אבל היהדות של התנ"ך היא לא כזאת. דוד המלך הוא לא היה דמות כזאת תופסת מקום צדדי בחיים. ודוד המלך הוא ודאי קדוש הרבה יותר מהארי הקדוש. הקדושה העליונה, הצילות הנשמה, המופיעה בשלמות החיים, אינה צוררת את העולם. התוכן הנשמתי מניע את המערכות הממשיות, והקדושה מעצימה את העוצמה החומרית, הצבאית, ועד רבה נותנת להם מכפילת כוח. כשהם היו ממלכה אלילית, לא היה להם את העוצמות האלה. הפכו להיות ממלכה יהודית, מכפלת כוח. גברו לביהם, כובשים ארצות, אוצרות התגלו להם, צבאה מתרבה למאות אלפים. הוא לא מציין פה שיצאו מהם תלמידי חכמים גדולים, הקימו ישיבות גדולות, שקידה גדולה הייתה שם בכל הממלכה, מקטון ועד קטון, מקטון ועד גדול. רק מאיר, לא סוגריים. אל תתבלבלו ממני,
אני לא מתכוון להגיד שזה לא טוב, וישיבות, ושקידה, ודעת אלוקים מקטון ועד גדול. אני לא מתכוון להגיד את זה. ודאי שזה חשוב מאוד. וודאי שאנו, טוב לנו ולבנינו, ישיבות ושקידה מקטון ועד גדול ודעת אלוקים. ומכל מקום, האידיאל שלנו, כן, זה ממלכה כשל דוד המלך, כשל שלמה המלך. ויש לה עוצמות בכל המובנים כולם. ואדרבה, האינדיקציה לקדושה הפנימית, זה דווקא ההתרחבות החומרית. כמו שהתורה מבטיחה לאבות, ארץ זבת חלב ודבש. תבטיח לאבות שבניהם יהיו צדיקים, מהדרים בתפילין דרבנו תם. ולמדנים ושקדנים בבתי שם ועבר. אבל כאשר הבטחת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש, זאת אומרת שהתורה מדברת שיהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש, וכשהגוי יהיה קדוש, אז המביא דורון לתלמיד חכם, מביא ביקורים, מנסך יין לגרונו של תלמיד חכם, כמנסך על גבי האישי. וכמו שהרמח"ל מסביר לנו את מדרגת הקדושה, שהערכים, אפילו החומריים של הקדוש, הם שייכים, הם אינדיקציה והם הסוללים את הדרך לרוח היותר עליונה. ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, ואוכל בעבור תברכך נפשי, אומר האיש הקדוש. כשהוא מתכונן לברכת השם שתצא מפיו ותחרוץ את גורל האנושות. כי הקדושה העליונה, צילות הנשמה, מופיעה בשלמות החיים, איננה צוררת את העולם. התוכן הנשמתי מניע את המערכות הממשיות, ועד הרבה נותן להם השפלת כוח. טוב. אני חוזר לפסקה. כתוב שם, הם היו מכבדים את אזרחי ישראל ומתברכים בהם, כאשר נזכר בספריהם. וכאשר למד המלך התורה וספרי הנביאים, לקח לו את החבר ההוא לרב, והיה שואל אותו שאלות עבריות. ותחילת מה ששאל אותו היה על השמות, המידות והתארים המיוחסים להשם, שנראה בקצתה מן ההגשמה, עם ריחוק הדבר הזה אצל השכל, וכן מרחקת אותו התורה במפורש. כן. אז שאל אותו שאלות עבריות. מה זאת אומרת שאל אותו שאלות עבריות? כלומר, לעומת השאלות שעד כה באו מתוך עמדה חיצונית, חשדנית, המטילה ספק בעצם האמיתות והרלוונטיות של היהדות. בניסיון לברר את עניינה, שהמלך בחוסר ידיעתו והבנתו, סבר שהיא דעת ככל הדתות. באות עתה השאלות מעמדה יהדותית פנימית. מתוך אמון עמוק ביהדות, בהבנה שהיהדות זו הוויה מורשתית, גזעית, לאומית, ייחודית, עברית. שאלות בירור פרטיה של התורה, כדי שעל ידן יתבררו עקרונותיה. אתם מבינים? בקצרה. עד עתה זה לא היה שאלות עבריות. זה היה שאלות חוץ עבריות, מחוץ לעבריות, מחוץ לאומה, שסוקר פה, שואל פה המלך, רוצה להבין מה זה התופעה הזו. אבל עכשיו הוא כבר בפנים. עכשיו הוא שואל כמו שיהודי שואל. כמו שבן בית שואל. יש המון מה לשאול, יש המון מה ללמוד, המון לברר. אבל כל השאלות נשאלות מתוך אמון פנימי. קודם כל ברור שיש תשובה. עד עתה השאלות לא היו בכלל, לא היה ברור לו שיש תשובה. הוא רק נותן לו לדבר כדי לראות אם
מוכן לקבל או לא מוכן לקבל, משתכנע או לא משתכנע. אבל ישנה איזו נקודה ששם, זהו, ברור לו שזו האמת. זה שאני מבין שהמסגרת היא אמיתית, זה לא אומר שהבנתי פה את כל פרטיה. ויש פה, אז תסביר לי את זה, ומה היגיון בזה? רגע, זה לגמרי לא נראה. רגע, זה סותר את מה שלימדת אותי שם. כמו שלומדים גמרא. אנחנו שונים, רגע, תוספות הזה מרב סניג. מה אנחנו מתכוונים להגיד? אה, התוספות לא נכון. תוספות מתבלבל, תוספותה. יודעים, שמי שידבר בצורה כזאת, אז יעיף אותו מבית המדרש. אבל כל הזמן, על כל מי שמישהו מוציא, כל מה שזז, אנחנו מקשים. כל מי שאומר משהו, אנחנו תוקפים. אבל כל ההתקפה, זה נקרא שאלות עבריות. ברור, ברור שזה צודק, ברור שזה אמת, ברור שתוספות אמת. וזה, רק אני פורך אותו, אתה רואה? סתירה. אז התוספות, הוא לא הולך. אז זה לא בסדר. אז כל הסגנון הזה, זה סגנון שברור לכל אחד, שמבחינה פנימית ברור מה לא בסדר. השכל שלי לא בסדר. אני מקשה כדי לברר מה הטעות, באיך שאני... למה התוספות צודק? אבל זו הנחת העשר. זה נקרא שאלה עברית. אז לעומת השאלות שעד כה באו מתוך עמדה חיצונית, חשדני, המטילה ספק בעצם האמיתות והרלוונטיות של היהדות, האמיתות והרלוונטיות של היהדות, בניסיון לברר את עניינה, שהמלך בחוסר ידיעתו והבנתו, סבר שהיא דת וכל הדתות. באות עתה השאלות מעמדה היהדותית פנימית, מתוך אמון עמוק ביהדות, בהבנה שיהדות זו הוויה מורשתית, גזעית, לאומית, ייחודית, עברית. יודעים, מי נקרא עברי? אברהם העברי. למה הוא נקרא עברי? אתם זוכרים? כי או בגלל שהוא דיבר בשפת העברית, או בגלל שהוא היה נכד לעבר. שתי התשובות האלה, נכד לעבר ותלמידו, או בגלל השפה, או בגלל שהוא המשך שם בעבר. והסגולה עוברת דרכו. על כל פנים, שאלות עבריות זה שאלות שחתומות בחותם הרוח היהודית. השפה העברית, זה, השפה זה ראי הנפש של העם. אז הוא כבר בתוך העם. והוא שואל שאלות בירור פרטיה של תורה, כדי שעל ידן יתבררו עקרונותיה. עכשיו הוא נכנס לפרטים, אבל כמובן שכשאתה מבין יותר את הפרטים, אתה תופס את העיקרון. ותחילת מה ששאל אותו, היה על השמות, המידות והתארים המיוחסים לשם. כשהוא, כאשר למד המלך את התורה וספרי הנביאים, לקח לו את החבר ההוא לרב, והיה שואל אותו שאלות עבריות, ותחילת מה ששאל אותו היה על השמות, המידות והתארים המיוחסים להשם, שנראה בקצתם מן ההגשמה, עם ריחוק הדבר הזה אצל השכל. וכן מרחקת אותו התורה, במפורש. אז זה העניין הראשון שהוא בא לברר אותו, השמות. שבתור תלמיד טוב, למה שהוא כבר קלט את העיקרון במאמר ראשון, הוא תפס של... חליל אל האל, מי שנאמין בנמנע, הוא מה שהשכל דוחהו ורואהו בנמנע. אתם זוכרים שם סעיף פייטט, אני חושב, במאמר ראשון. על כל פנים, שם הוא הסביר לו שלא יכולה להיות הגשמה. אין אצלנו הגשמה, אין דבר כזה. ועכשיו שהוא לומד, אז הוא רואה שדווקא יש הגשמה. זאת אומרת, ברור לו שאין, רק תסביר לי איך. כי בצורה פשוטה, כל השמות האלוהים מרובים, קיצור, תסביר לי את הנושא של, של התארים של הקדוש ברוך הוא, כי רבים מהם נראים בצורה מגושמת. אז שאל אותו על השמות, המידות, התארים מיוחסים להשם, שנראה בקצתה מנעד שמה, עם ריחוק הדבר אצל השכל, אתם זוכרים? כך הוא ענה לו. קודם כל, לא יכול להיות הגשמה, כי זה אבסורד מבחינה שכלית. ב'
זה אסור מבחינת התורה. ג', מה פתאום תגיד שהקדוש ברוך הוא גשמי? אפילו הרבה מבריאותם אינם גשמיות, אז מה פתאום שהוא גשמי? אז הנה פה הוא תלמיד טוב, אז הוא זוכר. זוכר מלך יפה, שהסביר לו החבר במאמר ראשון, בסימן פ'. אז נקרא עכשיו את סעיף ב' הארוך. אולי לצורך העניין, אני אעשה לכם שיתוף מסך עם המסך שלי, כדי שתראו את ה... אתם רואים? הלו. רואים, רואים, כן. רואים, יופי. אז כי נקרא מה... מפה זה התרגום שלי. אז לא תתפלאו על השינויים של מה שאתם תראו. אמר החבר, שמות השם יתעלה כולם, חוץ מהשם מפורש, עמידות ותארי יחס על כוחים מפעלויותיהם של הברואים על ידו, כפי גזרותיו ומעשיו. ונקרא רחום כאשר נמתם מצבו של מי שהיו, בני אדם מרחמים עליו על רוע מצבו. ומייחסים לשם הרחמים והחנינה, אף שלגבינו לאמיתו של דבר הם רפיון נפש וחולשת הטבע. ואין זה ראוי לו יתעלה. אלא שהוא שופט צדק, גוזר עוני על אדם אחד ועושר על אחר, מבלי שישתנה בעצמותו, ואינו מרחם על האחד ולא כועס על האחר. כדוגמת מה שאנו רואים אפילו אצל בני אדם השווים למשפט, לדון בדיני התורה, המזכים בדין ומחייבים אחרים. אלא שיעשו רשמי פעולותיו אצלנו לפעמים כאל רחום וחנון, ולפעמים כאל קנו ונוקד. בעוד שהוא יתעלה, לא ישתנה מתואר לתואר. וכללו של דבר מתחלקים התארים מלבד שם, השם המפורש, יתעלה, לשלושה חלקים, תארי פעולות, מעשיות, תארי יחס ותארי שלילה. תארי הפעולה נלקחים מהשפעות הבאות ממנו באמצעים טבעיים. כמו מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומן, מחום, חנון, קנו ונוקם, גיבור, שדי, הדומים להם. ותארי היחס, כמו ברוך ומבורך, מעולל, קדוש, רם ונישא, נלקחים מרומות בני האדם אותו. ואלה, אף שהם רבים, אינם מחייבים לו ריבוי, ואינם מוציאים אותו מן האחדות. ואומנם אנו מתארים אותו בתארים השליליים כחי ואחד, וראשון ואחרון, לא לקיים בו אותם על הדרך שאנחנו מבינים אותם. אלא כדי לשלול ממנו את הפקם, כי אין אנחנו מבינים חיים כי אם בהרגשה ותנועה. והוא נעלה משניהם, נתארהו בחי, לשלול ממנו את תואר הדומם והמת, מפני הרושם העולה על הלב למשמע הביטוי אינו חי כמת. על אף שזה אינו מחויב על פי השכל, שהרי תשלול מהזמן למשל את החיים, לא יחויב שיהיה מת, אחר שאין בו כדי לקבל חיים או המוות. כמו שלא יחויב מאמירתך שהאבן איננה חכמה, שאתה טוען שהיא שחלה. וכשם שהאבן פחותה משתקבל החוכמה או הכסילות, כך העצמות האלוהית מרוממת מלקבל חיים או מוות, כאשר איננה מקבלת אור או חושך. אבל אם ישאל השואל אותנו, העצמות האלוהית, ההיא מאירה או חשוכה? אז נאמר על דרך העברה, מאירה. מחשש שמה שידמה, מחשש שמה שידמה, שמאחר שאינו מאיר, הרי הוא חשוך. אבל מצד האמת, יש לנו לומר שאין מאירים או חשוכים אלא הגופות. בעצם האלוהי איננו גוף. על כן, לא יתואר באור, אלא על דרך דמיון. או לשלול ממנו מידה פחותה. וכן לא יקבל חיים ומוות. לא יקבלו חיים ומוות, אלא רק הגופות, הגופות הטבעית. ואילו העצמות האלוהית מרוממת ונעלה מהם.
ואם יאמר, ואם יאמר, חיים לא כחיינו, זאת כוונתם. כי לא הבנו אנחנו מעולם חיים כי אם כחיינו. הוא כאילו אמר, לא נדע מהו. ומה שנאמר, אל חי ואלוהים חיים, אין זה אלא יחס המנוגד לתיאור אלילי, אלילי האומות, שהם אלוהים מתים, שאינם פועלים מאומה. אבל דרך זה נאמר אחד, לשלול ממנו הריבוי. לא שנקבע בו האחדות המובנת אצלנו. כי אחד לדידנו הוא מה שנתחברו חלקיו, דפקו זה בזה והתדמו, כאשר תאמר עצם אחד וגיד אחת, ומים אחדים, ואוויר אחד, ותאמר על הזמן, על דרך הדימוי בגוף המחובר ודבוק, יום אחד ושנה אחד. והעצמות האלוהית מרוממת מדביקה ופרידה, ונאמר אחד לשלול ריבוי, וכן ראשון לשלול להתאחרות, לא לקבוע בו התחלה, וכן אחרון לשלול ממנו כיליון, לא לקבוע בו סופיות. וכל התארים האלה אינם דבקים לעצמות כבודו, שאינה מתרבה בהם. התארים התלויים בשם המפורש יתעלה, הם תארי היצירה מבלי אמצעים טבעיים, כמו יוצר ובורא ועושה נפלאות גדולות לבדו, כלומר בגזרתו וחפצו, מבלי מיצוע סיבה אחר. ואולי לזה התכוון באומרו ויראה אל אברהם ויצחק ויעקב ואל שדי, כלומר בדרך הכוח והניצחון, כמו שאמר לו הניח אדם לעושקם ויוכח עליהם מלאכים, ולא ברא להם מופת כאשר ברא למשה. ועל כן אמר, ושמי השם לא נודעתי להם, כוונתו הוא בשמי השם, מפני שבית, שבאל שדאי משמשת גם לה, ועשה עם משה וישראל מה שלא הותיר ספק בנפשות, שבורא העולם ברא את הדברים ההם בריאה חדשה מכוונת, כמו מקום מצרים וקריאת ים סוף, והמן ועמוד הענן וזולתם, לא מפני שהם גדולים מאברהם, יצחק ויעקב, אך מפני שהם ציבור שהיה ספק בלבבם, ולעומתם היו אבות בתכלית האמונה ובו הלבב, עד שאפילו לו לא הייתה מגיעה להם כל ימיהם כי אם ראה, לא הייתה נחלשת אמונתם באשם, על כן לא היו צריכים אל כל זה. ניכר אותו חכם לבב, מפני שהוא עצמות החוכמה, והוא החוכמה ואין החוכמה תואר לו. אבל אמיץ כוח, מין תוארי הפעולות. טוב, עד כאן להיום. פעם הבאה נקרא את הכל עוד פעם. כן? מה שהרב הסביר את התשובה, איך המלך יכל לגייר, זה רשום איפשהו? זה רשום איפשהו פה במאמר השני? לא. והרב יוכל אולי לשלוח לי את ההקלטה של השיעור הזה עם הסיסמה, ואם אפשר גם את הסיסמה של השיעור הקודם. תודה רבה. תודה. שלום לכולכם, להתראות. תודה.